שלום לכולם, וברוכים הבאים לפרק החדש של הפודקאסט יאללה, לומדים עברית עם סטף. אני סטף, והיום אנחנו נדבר על העיר שאני הכי אוהבת בארץ, אילת. הפרק הזה הוא מאוד מיוחד בשבילי, כי אילת היא העיר שבה אלון, בעלי, גדל. ולכן היא מקום שחשוב לי גם. לפני שאנחנו מתחילים, אני רוצה להגיד שאני יצרתי אתר אינטרנט חדש בשבילכם. שם אתם יכולים למצוא את כל הפרקים של הפודקאסט, תמלילים או טרנסקריפטס של הפודקאסטים ועוד. אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים לבקר ב-HebrewWithSteph.com או פשוט לרשום Hebrew with Steph בגוגל. טוב, בואו נתחיל. אם אתם הייתם בישראל, אתם כנראה יודעים שהיא מדינה קטנה, אבל עם מגוון של מקומות שונים. אפשר לראות את ההרים הירוקים בצפון, וגם את המדבר הגדול בדרום בתוך כמה שעות. בקצה הדרומי של הארץ נמצאת העיר אילת. אילת נמצאת על שפת הים האדום, והיא מפורסמת בזכות מזג אוויר חם, חופים יפים, וים כחול עם הרבה אלמוגים ודגים. היא מקום מאוד פופולרי לישראלים, במיוחד בחורף, כששאר הארץ קרה ורטובה. כשבתל אביב יש 15 מעלות בינואר, הטמפרטורה באילת היא עדיין בין 20 ל-25 מעלות, וזו הסיבה שהרבה אנשים מבקרים שם. אני זוכרת כשאלון ואני רק נפגשנו, לפני שבקרתי בישראל, הוא הראה לי סרטים ותמונות של אילת, ולא יכולתי להאמין למה שאני רואה. הים הכחול והצלול, הערים של המדבר, עצי הדקל. אני לא יכולתי להאמין שזה איפה שהוא גדל. אילת נראתה לי כמו יעד נופש, לא כמו עיר מגורים רגילה. אני מגיעה מעיר קטנה באנגליה, שבה השמיים אפורים רוב הזמן. אז בשבילי אילת נראתה כמו כוכב אחר. זה היה כל כך שונה מכל מה שהכרתי. הפעם הראשונה שבקרתי באילת הייתה בספטמבר 2021, וזה היה שוק גדול בשבילי. ידעתי שיהיה חם, אבל אני לא הייתי מוכנה ל-40 מעלות. אף פעם לא חוויתי את זה. באנגליה אנחנו לא מכירים את הטמפרטורות האלה. היה כמעט בלתי אפשרי לצאת החוצה, והייתי ממש שמחה שהיה לנו מזגן. אני זוכרת שחשבתי לעצמי, איך אנשים גרים פה? אבל אלון והמשפחה שלו היו כבר רגילים לזה. לא היה נראה שהשמש מפריעה לכם יותר מדי. אני ניסיתי להיות בצל כמה שיותר. צל הוא מקום שאין בו שמש, למשל, מתחת לעצים. זה נורא מצחיק אותי להיזכר בזה. אחרי הביקור הזה, הבנתי שהזמן שהכי נעים לבקר בו באילת הוא בחורף. עבור רוב האנשים, אילת היא מקום בילוי שבאים אליו לחופשה בסוף השבוע ועושים שופינג. אני חושבת שבשבילי
היא הרבה יותר מזה. בגלל שאלון גדל שם, בכל ביקור שלנו באילת, אנחנו מסתובבים בעיר, והוא מספר לי המון זיכרונות וחוויות מהילדות שלו, מקומות שהוא אוהב ללכת עליהם ועוד. זה נותן לעיר משמעות שונה בשבילי. הדבר שאני הכי אוהבת באילת הוא לעשות שנורקלינג. הים האדום מפורסם בגלל האלמוגים והדגים הצבעוניים ואפילו דולפינים, ולא צריך לשחות רחוק כדי לראות אותם. אתם רק צריכים להיכנס לים עם שנורקל, ובכמה דקות אפשר לראות את הכל. כשנכנסתי לים באילת בפעם הראשונה, זה היה ממש כמו לצפות בסרט טבע, אבל במציאות. אני מאוד ממליצה לנסות את זה, אבל אם אתם לא רוצים לעשות שנורקלינג, יש גם את המצפה התת-ימי. שמה אפשר לרדת מתחת לים ולראות דרך זכוכית הרבה דגים ואלמוגים. העיר אילת פטורה ממס. זה אומר שלא צריך לשלם מע"מ, או tax באנגלית, על דברים שקונים, ולכן כל דבר זול יותר בערך ב-20% מכל מקום אחר בישראל. בגלל זה, הרבה ישראלים מבקרים באילת, במיוחד כדי ללכת לקניות, וזה מאוד נפוץ לראות אנשים עם המון שקיות שמלאות בדברים שהם קנו. עכשיו, באילת יש לא רק ים וקניות, אלא גם מדבר יפה שמקיף את העיר. אחד הזיכרונות שלי, שאני הכי אוהבת כשבקרתי את המשפחה של אלון, היה טיול שעשינו במדבר כדי לעשות פויקי. פויקי הוא משהו שהרבה אנשים עושים כשהם מטיילים בישראל. לוקחים סיר מברזל יצוק ושמים בו בשר, ירקות, תפוחי אדמה ותבלינים, ואז מבשלים לאט במדורה לכמה שעות. המילה פויקי היא בעצם השם של הסיר ולא האוכל, ובשפת האפריקאנס המשמעות היא סיר קטן ועגול. אם מציעים לכם לעשות פויקי במדבר בישראל, תגידו כן. זאת לא רק ארוחה, זאת ממש חוויה. עוד משהו שממש נהניתי לעשות באילת, הוא לבקר בפארק תמנע, שנמצא בערך 25 דקות נסיעה מצפון לאילת. פארק תמנע הוא אזור במדבר עם הרבה היסטוריה וגיאולוגיה. יש שם סלעים ומינרלים מאוד מיוחדים. בפארק יש מרכז מבקרים שמספר את הסיפור על האזור. בנוסף לזה, יש שם גם הרבה מסלולי הליכה ומסלולים שבהם אפשר לנסוע עם האופניים או עם הרכב, ואפשר ליהנות מהטבע ומהיופי של המקום. עוד דבר שמאוד מיוחד באילת הוא איפה שהיא נמצאת. אילת נמצאת בין הגבול עם ירדן לבין הגבול עם מצרים, ואפשר לראות את שתיהן מאילת. אם מסתכלים על הים, אפשר לראות מצד אחד את החרים של ירדן,
ואת ערב הסעודית. ומצד שני, אפשר לראות את החופים של מצרים. אחד המקומות המעניינים לבקר בכם בירדן נקרא פטרה, והוא אחד משבעת פלאי עולם. אני מאוד מקווה שיום אחד יצא לי לבקר שם. אם הייתי צריכה לתאר את אילת ב3 מילים, אני הייתי אומרת מיוחדת, חמה ומפתיעה. ובשבילי היא תמיד תהיה יותר מרק מקום לחופשה. היא מרגישה כמו בית שני. אם אתם גרים בישראל או באים לבקר, אני מאוד ממליצה לבקר באילת. במיוחד אם אתם רוצים הפסקה מהערים העמוסות כמו תל אביב וירושלים. זה הכל לפרק של היום. אני מאוד מקווה שנהנתם ולמדתם משהו חדש על אילת, ואולי אפילו גרמתי לכם לרצות לבקר באילת. אם אתם הייתם פעם באילת, או יש לכם טיפים למקומות אחרים לבקר בארץ, אני מאוד אשמח לשמוע ממכם. אתם יכולים לפרסם הודעה באתר שלי, או להגיב כאן על הפודקאסט. אני אשים לינק לאתר שלי בתיאור של הפודקאסט. לבסוף, אם יש לכם שאלות או רעיונות לנושאים שאני יכולה לדבר עליהם בפודקאסט שלי, אתם מוזמנים לשלוח לי הודעה. וכמובן, אתם יכולים למצוא את הטרנסקריפט או תמליל של הפודקאסט באתר שלי, HebrewWithSteph.com. תודה רבה שהקשבתם לעוד פרק של הפודקאסט יאללה, לומדים עברית עם סטף, ועד הפעם הבאה, take care and keep learning.